בדיוק בדקה הזו, היה אמור לשבת כאן איתמר בן גביר, עם סרטון שהוא צילם ושמציג את הרפיסות שמערכת המשפט כופה על צה"ל. זו שבשם איזה מוסר מלחמה מעוות מביאה לביזיון הזה שבמהלכו עשרות ומאות טילים נורים על שטחה של מדינת ישראל, עם כמעט אפס תגובה של צה"ל. אז אחרי שבגץ פסל את בן ארי, המשפטנים עכשיו מנסים להשתיק את בן גביר ופסלו לנו את הסרטון הזה. אבל אתם יודעים שאת האמת אי אפשר להשתיק. אנחנו צריכים אתכם איתנו, עם תת בית בקלפי, כדי להפסיק את שלטון המשפטנים הזה ולהחזיר את הכוח לעם. כדי שנוכל לשמור על חיילי צה"ל ולאפשר להם להילחם באויב האכזר שרוצה להשמיד אותנו. כדי שנוכל לשמור על המדינה הזאת יהודית, לאומית וציונית. עכשיו, לכו לחפש את הסרטון שנפסל ברשת, כי אתם יודעים שאת האמת אי אפשר להשתיק.